ואז כל מה שקורה, שנתפס בתודעה, אני מקרין את זה, זה בעצם מתנה להתעורר מהחלום. עכשיו, כל אחד מקבל את המתנה שנדרשת בשביל שהוא יתעורר מהחלום. ולהבין שהוא לעולם לא חלם, כי זה בכלל לא מישהו. אתם מזהים שאתם בעצם יכולים לחוש את עצמכם כל רגע? בעצם אתם לעולם לא חשים שום דבר חוץ מת עצמכם, מה שקורה מופיע מחשבה, והיא נראית יותר ממשית, אז התחושה עצמה מחוסה. כי כשאתם שואלים ללא המחשבה הזאת, פתאום הנוכחות, אתם מזהים שהיא לעולם לא זזה, היא לא השתנתה. ואז מחשבה מופיעה, ויש את החוויה של עצמכם. ופתאום זה כאילו התחושה fading out, נחלשת. לא, זה פשוט כמו tunnel vision שנכנסים לתוך איזה חלום, עולם של פנטזיה, דמיון, ואתם עצמכם נשארים ללא זוזה. עדיין התודעה לא מספיק נחה בעצמי בשביל להיות מאורגנת שם, אז זה נדרש בהתחלה. זה התחלה. כן, זה התחלה. כל רגע זה התחלה. זה למקד את תשומת לב בעצמך. אז בהתחלה, ככל שממקדים את תשומת הלב רגע ברגע במלא סיטואציות בחיים, אז יש חוויה ישירה של שקט ללא מחשבה. וכשיושבים, השקט הזה מגלה את עצמו ונחים בתוך השקט, ואז כל התנאיות מתחילות לעלות. ואם ממקדים את התשומת לב בשקט, התנאיות האלה הן נשרפות, הולכות ונחלשות, הולכות ונחלשות. רק אם אנחנו, זה לזכור שבשביל התודעה, מהרגע שהיא מתחילה במצב עירות, חלום של עירות, ועד שהיא נעלמת, כן? זה זמן. כמה זמן מהזמן הזה מקדישים להפנות באמת את המבט פנימה, וכמה מהזמן הזה מקדישים להפנות המבט החוצה. ואז אדם יבין למה עוד כל כך התודעה מתרוצצת, כי היא מוזנת לצאת החוצה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז בחלום אנחנו בונים איזה מסה שהיא תתחיל לנוח, ואז בעצם היא פחות מתרוצצת. ומה אנחנו בונים מסה? של להפנות את המבט פנימה. בחלום אמרת? במצב חלום, מצב חלום של עירות. או נקרא לזה מצב עירות שהוא חלום. הרי זה מצב לא שונה מחלום. מה זה זה? מצב העירות הזה. בחיים. הזה, כרגע. מה הוא שונה מחלום? גם בחלום את חשה שהעיניים שלך פתוחות. גם בחלום את רואה חפצים.
גם בחלום את חווה חוויות. כי אם זה לא היה חלום, איך זה יכול להיות שאם את מתעלפת ואת מאבדת את המחשבות, את ההכרה, זה נעלם? בן רגע. מי שיושב, טק, נרדם, איבד את זה. אז זה לא, אז מה, מה קרה? התודעה הפסיקה. בחלום התודעה לא הפסיקה. בסדר, הפסיקה לחלום דרך חמשת החושים, ועכשיו היא יכולה להמשיך לחלום במופשט, או שאין מחשבה, אז בכלל היא, אין חלום. לא חלום, לא מצב חלום, ולא מצב עירות של חלימה. שזה השקט והשלווה? לא, ברגע שאת חווה את עצמך כשקט ושלווה. לפעמים בעמידה היא יותר קשה לחוות את עצמכם. אם אין מספיק את החוויה של סטילנס, של מי שאתם. אז קורית שם, האשליה מתירה את עצמה, היא מנקה. כי גם הרעיון שלי יש רצון חופשי או רצון בחירה, זה אשליה. אני נמנע מלשתף את זה עם אנשים, כי אז הם כל כך מתבלבלים, אני אומרים, אז רגע, מה, אז אני לא בוחר? לא, אז למה לעשות שום, אז אני לא אעשה שום דבר, כבר בחרתי. לא בחרתם לבחור את זה, בחרתם כבר. כן? התודעה פשוט עושה מהכל, מה זה סלט? מבלבלת את הכל. כן? אז ככל שתחושו את עצמכם ותראו שהמחשבות הן לא אמיתיות והן דמיוניות, הכל במילא קורה בחלום בעצמו. זה בהיר? או שלא? נראה לי שכאן, אני בתוך, סתם בתוך איזה דמיון שמחביק את השקט הזה. למה עכשיו אני לא... מה קרה היום שלא אתמול ולא שלשום ו... אז עכשיו, ומי את? שקט ושלווה. היא משתנה? יש לה? את הרעיון שהיא חוותה שקט? לא. היא לעולם לא עזבה את השקל, נכון? אוקיי. אז גם הרעיון הזה הוא אמיתי? אשליה. לא אמיתי. עוד חלום. זה הניקוי. אנחנו, זה בעצם... אתה כאילו, אני רוצה משהו שהרגשתי ועכשיו אני לא משם. נכון. ומי את? שקט ושלווה. ולשקט ושלווה שלא משתנה יש רצון? אז זאת שרוצה? זאת לא משנה. אבדלה. ככה מנקים. כן, אבל יש שם פחד, כאילו, רגע, מה... אוקיי, פחד. מה עשיתי, מה אני צריכה לעשות? ומי אה? מי? שקט משנה. היא משתנה? לא, יש לה... אבל אני מטבע, עד שאני לא יכול שזה, אז אני לא יודע שזה באמת זה. יש לה פחד? לא. ולמי שאת, יש את המחשבות שקודם שיתפת? לפני רגע? אה? יש? אני אומרת משהו שאתה אומר, זה לא שאני חוויתי את זה, אתה מבין? אז אני כמו חוזרת קצת כמו טוקי, שקט ושבת, שקט ושבת. האם זאת האמת? לא. חווית, ויכול להיות שזה נראה כאילו זה מחוסה, כי את לרגע מתבלבלת, פשוט חושבת שאת זאת שחושבת, וזאת שמדברת, במקום להבין אפילו שזה לא את. כתוצאה אפילו מזיכרון מחוויה, אל תחפשו חוויה. זה מה זה? אל תחפשו חוויה? כי אז התודעה תדאג להוכיח למה זה אתם לא מי שאתם.
אתם לא יכולים לאבד את החוויה של עצמכם. כל מחשבה שמופיעה, עצמכם נמצא בתוך המחשבה. זאת החוויה. המחשבה נראית אמיתית רק בגלל תחושת עצמכם, כי היא ממשית. תפסיקו לחפש חוויות, כי אז אתם ג'אנקי של חוויות, שזה התודעה בדיוק. ותובנה וראייה פנימית היא לא כל פעם מלווה בחוויה. תעזבו את זה. ולפעמים אין ראייה פנימית וחוויה ישירה רק של שקט ודממה. רק מה זה משנה? כי אני אחזור ושאל, מי רוצה חוויה אחת לעומת חוויה אחרת? אני? מי שאני לא זז לא משתנה, אין לו שום רצון. אז זה גם לא משנה, עוד פעם. זה עוד טריק של התודעה, היא עוד פעם באה מאחורה והיא באה. רוצה הנאה, לא רוצה לחוות את המחשבות. וזו אותה אחת שחושבת. אני אמרה, המיינד אמר לעצמי, או אתמול אמרתי לנו, כל כך טוב לי, אבל אל תבנה על זה, נראה מה היא עוד כרגע. לא מבטיחה שזה יישאר. כי בעצם מה זאת יהירות מדברת. כשיהירות מדברת, תמיד היא מקבלת בקן. מה היהירות שאני אומרת, שטוב לי? טוב לי, כן. למי? למה זה יהירות? כי מי את? שאני בשבילה לא טוב לו? שקט ושלווה אומרת משהו? אין לא רוצה, לא מדברת, לא? אין לא טוב או רע. אז עדיף to keep quiet. אם את חושבת... לא משנה, אם אני אומרת את זה במילים או שאני חושבת שזה בתוך המים. רק כשאת חווה את זה, את לא חושבת את זה. כשאת חשה את זה, את לא חושבת את זה. כשאת חשה שקט. רגע, עכשיו יש לך מחשבה? אל תזוזי. יש לך מחשבה? כן. ועכשיו? חפשי אותה. כן. חפשי עכשיו מחשבה. ומה את חשה, חוץ מהמחשב? ברקע. לא, אל תזוזי את העיניים, כי נכנס למחשבה. ברקע, מה את חשה? משהו שקט? עדין אולי. שקט. כן? ומי זה? את מדמיינת את זה או חשה? חשה. מי זה? את חשה את עצמך, לא? זה הכי מדויק, את חשה את עצמך. כי זה מי שעצמך, ומי שאת באמת. הסתכלתי עליך כאילו לא הייתה כאילו שזה אתה, ואז הרגשתי. נכון, יצאו... כשהעיניים כאילו יצאו שוב לחושים, אז שוב אתה מחשבה. זה, מה שתיארת זה תנועה בתודעה, החוצה ופנימה, זה הכל. כשהייתי בשקט בחוויה הזאת, אז ישבת שם, אבל זה לא... זה אפשר להיות ככה, בעצם לחוש את עצמך, להיות בתוך העולם וחופשי מהעולם. בו זמני. למה להיות חופשי מהעולם? כי העולם, כי מה שאני קורא עולם הוא דמיוני, והדמיון הזה, כשאני מאמין שהוא אמיתי, החלום הזה גורם להיראות כאילו יש סבל אמיתי. כי אז המחשבה נראית אמיתית, ואז סיפור כואב. כי מישהו אומר לי, קשה לאמא לאבד את הילד שלה. הסיפור הזה, המחשבה הזאת, מה זה כואבת? נכון. והיא מדמיינת. היא מדמיינת שהיא גוף פיזי, שהיא אימא, ושיש לה עוד חפצים ועוד אובייקטים, והיא שוכחת. את שוכחת את עצמך. רק עצמך לא מדמיין. את חשה את זה. לא מדמיין. גם לא מושפע משום רעיון. לא נוגע בך. ואז החלום ממשיך
רק הוא חלום. אי אפשר לעצור את החלום. רק מי ירצה בכלל לעצור אותו אם רואים שהוא לא אמיתי ושחווים את מה שאמיתי? הרצון לעצור את החלום בעצם validates. מוכיח את קיומו. כן, validates שהוא אמיתי. לא, הרצון לעצור את החלום מוכיח את קיומו שהוא אמיתי. רק כשאתם חשים את מה שאמיתי, את עצמכם, לא צריכים לעצור שום דבר. עצמכם לא, אין לו העדפות, לא זז, לא מושפע. גם אם מופיעה המחשבה ונעלמת, מופיע סיפור, זה הכל, רק ההרגלים מופיעים, הם נשרפים. תאפשרו לזה לקרות. עכשיו, כעצמכם ברור שאתם מאפשרים לזה, רק שאתם נעים לתוך המחשבה וחושבים שאתם זאתי שחושבת, אז אתם מפריעים. כשעושים את המקרה של ביירון קייטי, כן, זה מעולה. זה מעולה, אני חווה את זה, ובכל זאת עכשיו פתאום עולה לי תהייה, אז אני חווה את זה, אבל אם אני פותרת איזו אמונה שהייתה לי ואני רואה שהיא לא אמיתית, לא לעצר שם, כי את חושבת שיש אני עדיין. את שוכחת שעצמך הוא אפילו לא אני שחשב שהוא פתר איזה בעיה וחקר את המחשבה. אני חושבת ששואלים מי את ולא המחשבה, אני השקט, ואז אתה מתקרב שם. נכון. לא תמיד. לא תמיד. אין לזה חוקים, כן? כי לפעמים השאלה שואלים ואז עולה עונה תשובה. ומה קורה אם שואלים שאלה? יש שנייה כזאת של... יש לה תשובה של אני שלב או אני זה, זה כבר אני. נכון, יש אני שכאילו... אז מה זה יוצר? יוצר אשליית נפרדות. יש מי שאני ויש אני. כן? אז רגע, מי אני בין שניהם? יש אני, מי שאני וגם אני. אז יש שניים כבר. נכון. לא, אין שניים. כשאני עושה את החתיכה של ברון קייטי, ואני יודע שזה לא מי שאני חשבתי, אז כאילו יש מין אני יהיר כזה. שניים. כן. יש עדיין אני נפרד. כן. אז תשאלי את עצמך רגע, רגע, מי אני באמת? אני שקט, דממה מוחלטת שלא משתנה? אז אני בכלל עשיתי חקירה? זה ישר, עוד, גם את האשליה האחרונה מסיר. כי אני אפילו לא צריך לחוות שום דבר, אני רק מתעורר גם מהחלום הזה. כן? זה בדיוק כמו להתעורר מחלום למצב עירות, שזה גם חלום. אני גם מדיטציה על חקירות, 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 ואז אני אומרת, אז מי רואה את המחשבה הזאת? תמיד תהיה אותה תשובה, אני. זה גם לא אני הזה. אז ללא המחשבה אני, מי אני? כן? אז אנחנו מתחילים לגעת. חייבים לחשוף את המחשבה אני. חייבים לחשוף אותה, כי היא לא נראית. היא בעצם, כל פעם שיש מחשבות אחרות, יש, אני מרגיש שאני חושב אותם, אני מדמיין אותם. יש אני נפרד. שמרגיש את המחשבות האלה, שחושב את המחשבות האלה, שחווה את המחשבות האלה, שמדמיין את המחשבות האלה. שמפסיקים לדמיין את המחשבות, או מהמחשבות חוזרים לאני הזה, ושואלים, רגע, זה אני? הדבר הזה זה אני? או אני בכלל לא אפילו המחשבה הזאת? וללא המחשבה הזאת, מי אני? וכשאין מחשבה אני, מי אני? וגם כשיש מחשבה אני, האם אני בתנועה או אני זה שלעולם לא נע? לא סתם מתוך חמלה או מתוך הבנה, לא יודע אפילו חמלה, מתוך הבנה, האדם הנאור מביא בחלום משהו שמתיר את עצמו מהחלום. וזה ההבדלה, מה לא משתנה ומה שמשתנה. אתה זה שלא משתנה, כל מה שמשתנה זה לא אני. כי מה התודעה אומרת?
אני צריכה בהירות בשביל שהמקור יזרח. זה אתמול מה שהבחור אמר לי. אין לי בהירות. אז שאלתי אותו, ומי אתה? זה שצריך בהירות? זה שעכשיו אימץ רעיון חדש? מי אתה? אני זה שלא משתנה. וזה שלא משתנה צריך שהתודעה תהיה בהירות? הוא תלוי במצב תודעתי עכשיו, אז אנחנו במצב רע. זה בעיה. ואז יש, מה קורה כשרואים את זה? יש בהירות. איפה שם, אתה שם את הדברים במקום, זה חלום, וזה לא אני. זה בהיר? אחת המחשבות הראשונות במדיטציה שאני עושה, שיש לי חוויה של שקט, אז הרבה פעמים המחשבה הראשונה שעולה זה האם זה השקט, האם זה חוויה חושית, האם זה לא חוויה חושית. אז שוב, אני... זה גונב את תשומת הלב מהשקט. בסדר, אז מה שעושים זה האם זה אני? מי רוצה לדעת? אני. למי שאני יש רצון? לא, זה לא מי שאני. או ללא המחשבה הזו, מי אני. רצון תמיד מוציא אותך את תשומת הלב מהתחושה של עצמך. באנגלית זה keeps you away from you. עכשיו, גם זה לא מדויק, כי אני לעולם לא יכול לעזוב את עצמי. זה רק אשליה, כאילו עזבתי את עצמי. וזה הכוח של האשליה, אז אנחנו רק רואים, אוקיי, זה מה שהאשליה מנסה לעשות, הוא יוסה מתוך בלבול. רק מי אני בכלל? אני זאת האשליה שמתבלבל. אז זה לא משנה. זה ודאי. יש לו מה שרוצה או לא רוצה, זה לא משנה. נכון. תתייחסו אליה ככה, לתודה, כאשליה, כחלום. תראו, זה הכי משחרר. כי אני לא מתייחס ברצינות לחלום כשאני מתעורר מהחלום. אין הבדל. תתייחסו, וזה התייחסות הרי, לא? זה עדיין מנטלי, זה הבנה, זה ראייה פנימית. התעוררתי מהחלום, ואני אומר, וואו, אוקיי, חלום טוב, חלום רע, זה היה רק חלום. בסדר, עכשיו אני מתחיל לראות, גם זה שהתעורר עכשיו מהחלום, זה גם, הוא ממשיך לחלום, רק זה שחולם זה לא אני. ואני חולם את כל העולם, ואני חולם את כולם, ואני תופס אותם בחלום אצלי. וזה שחולם את זה, זה לא אני. ואם אני לרגע עוצר שנייה ונהיה שקט, בי סטיל, אני לא יודע מה המילה הזאת, אני לרגע נהיה ללא תנועה. אז מי שאני נמצא, הוא פשוט תמיד נמצא, כי זה אני לעולם לא יכול לאבד את עצמי. לכן, רק על עצמי אני יכול לסמוך. לא יכול לסמוך על עולם המחשבות, לא יכול לסמוך על התודעה, כי היא משתנה, היא חסרת מנוחה. פעם היא בהירה, פעם היא יש כיסוי, פעם היא עצלה, פעם היא אקטיבית יותר. אז איך אני יכול לסמוך על זה? זה משתנה. ככל שאני אבין את זה, אני אפסיק גם להיצמד לזה, כאילו זה יציל אותי. ואני אתייחס לכל דבר כמו חלום. הרעיון הזה זה חלום, והמחשבה הזאת זה חלום, וכל משפט שאני אומר, וגם אם אני נותן לו משמעות, אני רק חולם שהוא משמעותי. אין לו משמעות אמיתית. אז עכשיו תסביר למה אנחנו עושים את הגוף. למה אנחנו צריכים את ה...
את הגוף. אנחנו לא צריכים תודה. בגלל שהתודה מדמיינת שהיא חפץ, אז היא בעצם מדמיינת גוף פיזי, בשביל להתעורר מהחלום, מהחלום. ואת יכולה, את חובה את עצמך דרך הגוף פיזי ללא הזדהות עם הגוף הפיזי. יש שלב בהתעוררות בבוקר, אחרי חלימה, שפתאום מרגישים את הגוף. כאילו כל הטונוס שריר נהיה מקובץ יותר. וזו חוויה שאני חווה אותה הרבה פעמים כאן בסטילנס, שאני רואה את המחשבה איך היא מופיעה, ואיך מיד איתה כל הגוף נאסף. השרירים, הטונוס שריר. זה הזדהות. כן. זה מתארת הזדהות. כשאני עושה את החקירה, איך זה נרפא? איך זה משתחרר? ממש בקיצוניות מאוד משמעותית, מאוד דרסטית. נכון, וזה גם שלב. כי זה גם אפילו, שלב, זהו. כשאת חובה את עצמך, את לא יודעת מה מצב השרירים בגוף. כן, זה ברור. אבל זה ההתבוננות הזאת, איך... התנועה. התנועה. אז בעצם אחד הדברים שאנחנו... בחלום לומדים זה המערכת יחסים בין חומר למופשט, בין מחשבה לגוף, בין מחשבה לאובייקטים של העולם. מה המערכת יחסים שקורית שהיא בעצם דמיונית? כי אם הזיכרון מופיע על אתמול, בעצם אני יכול לראות איך השאלה היה אם יש רוע, טוב או רע, ואיזה רמות של רוע. רק בחלום יש את כל הרמות. כי הכל זה מקוטלג, מאוד מאוד טוב ומאוד מאוד רע. רק מחוץ לחלום אין את זה. ומי מחוץ, מי תמיד נמצא מחוץ לחלום? נוכחות מודעת שלא משתנה, שזה עצמי, מי שאני. אז כשאנשים אומרים, אם אני אומר להם, אין, לא יכול להיות רוע, רוע זה רק משהו שאני מדמיין. בגלל שהם מאמינים שזה כל כך אמיתי, הם מאוד מתנגדים לזה. הם בתוך ה... זה מה שנקרא, הם בתוך החלום, בתוך המטריקס שבועי. ואומרים, כן, איך זה יכול להיות? זה שעשה מאוד רע ופגע, אם אני אפגוש אותו, אני ארוג אותו. אז מה... מה אני שונה ממנו? הוא רצה כסף, ולכן הוא עשה רע, ואני רוצה להיות צודק, ואני הורג אותו. שנינו מונעים על ידי אותה אשליה של רצון, ועל ידי אמונה שאני מדמיין ומאמין שהיא אמיתית. אני לקוט בתוך חלום. שמעתי את מולד בעלי מדבר עם הילד שזה ילד בכיתה שככה כל הזמן נטפל אליו. אז כאילו בעלי אמר לו, אז תחזיר לו בטון דיבור מתלהם. הייתי עצמי להתערב, לא להתערב, להתערב, לא להתערב, להתערב, אמרתי, אל תתערב, מה שצריך לקרוא אותי כרגע. אני לא יודעת יותר טוב מאחרים מה נכון ומה לא נכון. זה ההייסט. מה? זה הכי גבוה. מה זה אומר? זה אומר, ככל שאתה שקט יותר ופחות מתערב, הדברים קורים ואתה צופה עליהם. אז זה אומר, נניח אתה הולך עם מישהו ואתה רואה הוא מחפש איזה מקום מסוים ואתה יודע איפה המקום. רק הוא לא שאל אותך איפה המקום. אז אתה הולך איתו ביחד. אתם מחפשים את המקום. זה מה שאת מתארת. מה? אני בדיוק אמרתי לעצמי את שלא שאלו אותי, אני רוצה להגיד.
בואי שיעשו איתי או משהו. גם אם תהיי מספיק שקטה, הרי לא תגיד. מי שרוצה להגיד משהו זה לא מי שיהיה. נכון? זה הכי גבוה. זה תכלס הכי גבוה. זה נקרא, תעזוב את העולם. תעזוב את החלום. תן לו לקרות, כמו שהוא יקרה. ולדעת מתי גם לעזוב. הרגל אולי, ואם אתם רואים את זה, איך אומרים? שחררו. שחררו. אז עולה רעיון, הוא בכלל לא מי שאני. אוקיי. עכשיו משהו, אתם רואים? תחתכו. זה נורא משעשע, כאילו אתה הולך עם מישהו, הוא מחפש, חפש, חפש, אתה מגיע, אתה רואה את המקום הזה, אתה מכיר אותו, כן. אתה יודע איך להגיע אליו, כן, אז למה לא דיברת? לא שאלת. מה זה משנה מה הוא יחשוב? אתה ראית מה קורה בתוכך? אתה לא התערבת? זה מה שחשוב. אתה יכול להיות בינתיים שקוע בתוך עצמך, לא להתעסק עם מה הוא טרוד? אז אתה שקל. אם הוא רוצה להשתחרר מהתרדה שלו, שיבוא. אתה אולי תהיה זמין. לחקור איתו את עולם הרעיונות שיש לו. לראות עם מים אמיתיים. אחר. דומה טיפה למה שאתה מספר לך. באיזשהו אירוע כזה של נטוורקינג, מישהי סיפרה על זה שעברתי תהליך על נושא של הרזיה, איזושהי מדיטציה שנתתי לה. ואחרי האירוע באה אליי מישהי ואמרה שהיא מאוד שמנה, ואמרה שהיא רוצה לקבוע איתי פגישה, קוראים לזה פגישה אחד על אחד. היא באה, ואני כאילו, הייתה לי מחשבה שהיא באה בשביל איזושהי סיבה מסוימת שקשורה למשקל שלה. כשדיברה איתי דיברה איתי על העסק שלה, כמה טיפי, מלכה, לא שאלתי אותה. ושבוע, ואתמול נפגשנו, והיא באה לומר, אתה יודע, שבאתי אליך, באמת רציתי לבוא לך על המשקל, אבל דיברתי על דברים אחרים, רק רציתי לבוא על המשקל, ואני רוצה לקבוע איתך על זה. אז כאילו, למרות שידעתי על מה היא באה, דמיינת. אנחנו לעולם לא יודעים כלום, אנחנו רק מדמיינים את זה. תתחילו להבין, אנחנו חולמים, וזה שחולם זה לא מי שאתם, וגם החלום הוא לא אמיתי. ואנחנו אומרים, אני יודע, אני יודע, אני מדמיין, אני חולם. תתייחסו לכל דבר כחלום, לכל מחשבה, לכל... אני חולם את זה וחולם את זה וחולם את זה. אתם תראו באיזה מהר, באותו רגע אתם רואים, וואו, אתם רואים שזה חלום. ואם לא, תחקרו את החלום, תאתגרו את החלום לראות אם הוא אמיתי. כי אנשים לפעמים אומרים, רגע, אני יודע איזה תשובה אתה מחפש. אתה חולם עוד פעם. אין מושג, מה זה משנה איזה תשובה תענה כשאנחנו בוחנים את החלום. הוא גם ככה לא אמיתי. אז אתה רוצה רק להגיד לעצמך שהוא לא אמיתי, תראה את זה, תאתגר את זה, לא אמיתי. ואיך אתה מגיב שאתה מאמין שהוא אמיתי? ומה זה גורם לך להרגיש שאתה מאמין שהוא אמיתי? וכמה אתה סובל מזה שאתה מאמין שהוא אמיתי? ואם לא תאמין לזה שזה אמיתי, מה תרגיש? איך תהיה? אוקיי. סיימת או ש... לא, סיפרתי חלום בסך הכל. אנחנו מדברים בחלום, על החלום, בשביל שחלומות עתידיים, שהתודעה תתעורר מהחלום הזה. ככה היא מתעוררת מהחלום. לרגע חשבתי שהחלום הזה אמיתי, כי הוא הזכיר לי משהו שאתה אומר, ופתאום אמרתי שגם החלום הוא אמיתי. ככל שזה מתגלה כחלום, זה נהיה שקוף יותר. ש...
שקוף, לא דחוס. כשזה לא דחוס, אז בעצם עצמכם זוהר לעצמו, גם ככה, through, דרך. נשב עד איזה רגע ככה עוד היה.